שלוש שנים לפני שדוד המלך עלה לשמי מרומים, היה מגפה בעם ישראל, מגפת דבר, שבה מתו 70,000 איש. הזוהר הקדוש שואל על מה ולמה הייתה המגפה, מה הייתה סיבת המגפה. אומר הזוהר הקדוש שבאותה תקופה היה כבר, העם ישראל היה לפני גילוי מקום בית המקדש ובניין בית המקדש הראשון, שבאמת היה שלוש שנים אחרי זה התחיל שלמה המלך לבנות את בית המקדש הראשון. אומר הזוהר הקדוש דבר נורא, הסיבה של הדבר הייתה שהיה מידת דין על עם ישראל, ומידת הדין הייתה למה אתם לא מתפללים ומבקשים ממני שנבנה את בית המקדש. אומר הזוהר הקדוש, כאשר צריך לרדת אור לעולם, גאולה, בניין בית המקדש, ישועות לעם ישראל, זה מעורר לפני זה חיוב אצלנו. מה החיוב שזה מעורר אצלנו? בורא עולם אומר לנו, תבקשו ממני את הטוב הזה. מדוע? כי כל דבר ודבר בבריאה נפעל על ידי תפילות של עם ישראל. עכשיו, אנחנו לא יודעים להגיד את התאריך של הגאולה. אנחנו לא יודעים אם זה יהיה עוד רבע שעה, עוד שעתיים, אולי יותר מזה. אנחנו לא יודעים. אבל כולנו מרגישים, שומעים גם מצדיקים גדולים, הסימנים מראים שאנחנו בתוך מהלך הגאולה. אנחנו צריכים לבקש, להתחזק מאוד ולאמץ לנו, לעצמנו כל יום, לבקש מהקדוש ברוך הוא, תשוב לציון ברחמים, תחזיר שכינתך אלינו, תאשרי שכינתך בתוכנו, תבנה בית המקדש ותשלח לנו משיח צדקנו. להתפלל על עם ישראל, להתפלל על הגאולה. כמו שאומר הזוהר הקדוש, אם חס ושלום לא מתפללים על הגאולה ועל הישועה, על בניין בית המקדש, זה עצמו מעורר את מידת הדין. לעומת זאת, מידה טובה מרובה. ברגע שאנחנו מתפללים, ועדיין אנחנו ממתיקים הרבה מאוד מאוד דינים מעל עם ישראל. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.